זה אבו רבח, שהוקם על ידי אבו רבח, מנהיג של שבט בדואי מהאזור פה בתקופת הטורקים. והמראה הזה זה הירקון, כפי שהוא היה זורם לולא היו שואבים לו את כל המים במסגרת מוביל ירקון נגב. מוביל נבנה ב-1956 ביחד עם המוביל הארצי, ולמעשה עושה שימוש במים מהמעיינות של ראש העין כדי להוביל אותם לנגב. זה לא הפרויקט המים הראשון שנעשה, הבריטים כבר השתמשו במים כדי להוביל אותם לירושלים, מה שגרם לכך שחטיבת אלכסנדרוני תכבוש את ראש העין. חבר'ה גם של ההגנה וגם של האצ"ל, מי שמגיע לשם יש שם אנדרטה לזכרם, די הרבה קורבנות על מנת להמשיך את המים. מה שמטריד אותי פה מאוד זה הקצף הזה, לרוב אין פה קצף, יש פה גם ריח של ביוב. אני לא יודע מי מזרים לפה את הביוב, יכול להיות שזה מגיע מהשטחים. בכל מקרה, המראה הזה של קצף לא היה אמור להיות כאן, לפחות הוא לא היה כאן בשנים הקודמות. צריך לבדוק את זה. כך נראה המקום, אני משער, לפני שהמים החלו להישאב. מראה מרשים ביותר, זרימה מרשימה ביותר. כמו שרואים, המים האלה הם בצבע חום, מה שמצביע למים של שיטפונות. חלק נכבד מהם זה מי נגר, למים שמגיעים מהערים, בגלל שאנחנו מכסים את האזור בבטון ומלט וגורמים לכך שהמים לא יחלחלו יותר, אז הם מעמיסים על מערכות הניקוז העירוניות. בעקבות השיטפונות והקורבנות שהיו בנחל הגעתון, כבר הבינו הרשויות שצריך לדאוג לנקז את המים ולא לגרום להם להיסחף בצורה כזו מסוכנת. מאוד מומלץ לצאת לטייל בגשם, אני מאוד אוהב את זה, לקחת נעליים טובות יחסית וגרביים להחלפה, אבל באמת החוויה של השיטפונות והנחלים היא אחרת, בפרט כאשר לא צריך להרחיק ולנסוע אל הצפון. פה באזור המרכז יש המון המון נחלים, אני גם אוהב את השיטפונות שאפשר לראות בפארק הירקון, באזור רמת גן שם, התחנה, יש שם זרימה מאוד מאוד מרשימה של מים. זה הגשם הראשון של החורף, חלק נכבד מהמים נספג באדמה. אני משער שבהמשך החורף נראה אפילו זרימות יותר יפות בנחלים פה, שהאדמה תהיה כבר ספוגה במים ותזרים את הכל. השביל הזה שרואים פה זה השביל החדש שמוביל מפה, מאבו רבח, אל המפל הנסתר. והרע שמגיע זה חוצה שומרון, כביש 5. הנה, תכף תוכלו לראות את החנייה החדשה ש הכינו שבאים לאבו רבח, לצערי נעשתה הרבה מאוד על שטחים של סוף. נושא, הייתה פה פינת חמד קטנה של סוף, יחד עם זה נטעו פה עצים, כך שלא הכל הגמומי לגמרי. אם כבר נוטים עצים, לא תוסיפו עוד עצים. לא חסרים פה מקומות לטעת.